מוכנים? האולטרס ימי, הולך ככה ימי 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 יש לטעם של ימי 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 יש לטעם של ימי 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 אם זאת אהבה עיוורת, אני איתה לא רואה בעיניים. אי אפשר לעמוד מול הגברת, הלב שלי צריך קביים. ובביט פעם נשק לה ליד, כובש אותה כמו ג'נטלמן. אני מציץ למצרות, קורא לי סופרמן. אוהב לחלום אותה, חצי לי לישון. תואם אותה, עושה לה ימי וגונר את הלשון. לא קונים אותה בכסף, לא דוחים אותה כמו צ'קים. היא אוהבת איך שסדריק שר לה, ובאוזן היא לוחשת לי בקים. אני חולה על ממי, ואין לזה תרופה.